בוקר טוב. והבוקר ענייני משפט, והשאלה היא, מה דינו של מי שבמשפט תעבורה מודה בעובדות, ואינו יודע אפילו שעל פי ההסברים שלו אינו אשם? היה דבר כזה. איתנו עורך דין אילון אורון. בוקר טוב. בוקר טוב, דני. ואתה מכיר את הסיפור יותר טוב. כן, אני במקרה מכיר את הסיפור. בבקשה. מעשה שהיה כך היה. נהג הרכב הזה נוסע בכביש, ובהגיעו למעבר החצייה הוא פוגע בהולך רגל אשר ממשיך וחוצה, ופוצע אותו, גורם לו חבלה של ממש, דהיינו שבר. זה חמור, לא? זה חמור מאוד, כי המדובר בפגיעה במעבר חצייה, אשר בתי המשפט נוהגים לכנות את מעבר חצייה כקודש הקודשים של הולכי הרגל. ואם אני פוגע במעבר ועוד גורם לשבר להולך הרגל, כמובן המקרה חמור, ועל כך גם אומרים השופטים שבנס עלול היה הסתיים כך ולא הסתיים יותר חמור. מה היה במשפט עם זאת? הנאשם אמר לשופט, נכון, כל מה שכתוב בכתב האישום אמת ויציב. באמת פגעתי בו. באמת פגעתי. ואז השופט כתב, מודה. לאחר מכן, בטיעון העונש, נדרש הנהג להסביר הכיצד זה קרה. ואז הנהג אומר, אני התקרבתי למעבר, בהיותי בקרבת המעבר, קפץ הולך רגל לכביש מאחורי רכב חונה אשר הסתיר לי אותו, אני ניסיתי לבלום, לא הצלחתי, לא הספקתי. השופט שמע את ההסבר, התרשם מחומרת העבירה, והטיל עליו, התביעה ביקשה עונש כדין. עונש כדין זה מינימום 3 חודשי פסילת רישיון נהיגה בפועל. השופט הטיל עליו 5 שנות פסילת רישיון נהיגה בפועל, 5 שנים. האיש ערער לבית המשפט המחוזי, על ידי עורך דין, שעורך הדין פתח לו את עיניו ואמר, תסלח לי אדוני, הרי לפי ההסבר שלך, אם הוא יתקבל כאמת, אינך אחראי לאירוע תאונה. בית המשפט המחוזי קיבל את הערעור ואמר, אמנם האיש חשוד בכך שכל הערעור בא לעולם בגלל העונש החמור, אבל לפי הסברי הנאשם, אם יתקבלו כנכונים, דינו לזיכוי. לכן האיש זוכה במובן זה שפסק הדין בוטל והוחזר התיק לבית המשפט השלום לדיון מחודש. אגב כך, שם הוא עשוי לצאת שוב אשם. שם הוא עלול לצאת אשם אם גרסתו לא תתקבל, אבל אם ההסבר שלו הזה יתקבל, הוא עשוי לצאת זכאי. אבל אגב, כשאנחנו מדברים על העניין, יש לזכור את החומרה הרבה שבתי המשפט מתייחסים למעשה כזה, ואפילו מעשה כזה הכוונה שאתה פוגע בהולך רגל במעבר חצייה הוא פציעה קשה, שבר. אגב, אספר לך שעניין כזה הגיע לנשיא בית המשפט העליון שמגר, והוא אמר מצידו, על מקרה אני מסיים, מקרה של 5 שנות פסילה, אפילו אם היה עונש של מאסר, הוא לא היה מבטל את עונש המאסר. כרגע אין עונש מאסר. במקרה זה לא, ניתן תיאורטית להטיל מאסר, אבל בדרך כלל לא מטילים מאסר. אלא אם היית הורג אותו, הנהג צפוי למאסר, שמינימום 6 חודשי עבודות שירות, או יותר עונש מאסר ממשי בכלא לתקופה של אפילו שנה וחצי. עורך דין אילון אורון, תודה רבה לך. שננהג בזהירות, בכל מקרה. בוקר טוב.